אוקיי, אז מה קורה חברים? היום אני הולכת להראות לכם מתכון הוא נקרא קורנפלקס עם שוקולד, אבל תקשיבו, זה חטיף הכי טעים בעולם. אז אוקיי, המוצרים שאנחנו צריכים זה קורנפלקס, פה אני אשים עוד מעט, וחבילת שוקולד. אני עושה את זה מנה קטנה, כמובן שאפשר לעשות כפול, אפשר לעשות פחות, חצי חבילה עם חצי כוס שוקולד, כוס קורנפלקס, ויאללה, בואו נתחיל במתכון. בהתחלה אני שמה 2 כפות שמן, 1, 2, עכשיו אני צריכה לערבב שכל השוקולד יקבל את השמן, ואני מניחה בצד, שמה את השוקולד שלי לדקה במיקרוגל. אוקיי, עכשיו אני שמה כוס קורנפלקס, אבל הכוסות שלי הן קטנות, זה אלה של 100 מיל, אז אני אצטרך כוס וחצי. אחד, וחצי. אחרי שהשוקולד שלנו יצא מהמיקרוגל, אנחנו צריכים לערבב אותו טוב טוב עם השמן, ואחרי שאנחנו מערבבים אותו, אנחנו צריכים לתת לו איזה 2 דקות מנוחה ככה, כדי שממש יימס עד הסוף. ורציתי להגיד שזה לא חובה. זה לא חובה כאילו, זה יצטנן דקה, אבל זה טוב. אוקיי, עבר בערך דקה, אני לא סופרת על טיימר, אבל עכשיו אנחנו שופכים את כל השוקולד הזה, וואו, לתוך הקורנפלקס. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מערבבים כל הדבר היפה הזה. אנחנו נערבב את זה טוב טוב. עד שכל הקורנפלקס יהיה מכוסה בשוקולד טעים. וואו, תקשיבו, במציאות זה אפילו נראה הרבה יותר טוב. ואנחנו ממשיכים לערבב עד שהכל מקבל צבע. אחרי שערבבתי טוב טוב, אני לוקחת מגש, שמה עליו נייר אפייה, ואחר כך אני אראה לכם בהמשך. תראו איך זה נראה. תראו, זה עם הסוכריות, ובלי הסוכריות. עכשיו אנחנו שמים את זה במקרר ל10 דקות. אפשר יותר, כמה שיותר, כאילו כמה, בין 10 ל-20 דקות, כאילו הכי. אוקיי, אז עכשיו אחרי שלקחנו שמנו נייר אפייה עם מגש, אנחנו לוקחים את הכף, ואנחנו שמים כאלה, ככה חופן. ככה אנחנו עושים על הכל, ומי שאוהב סוכריות, שמים מעל סוכריות. אני אראה לכם איך זה נראה עם סוכריות. ככה זה נראה עם הסוכריות, ככה בלי כלום. אנחנו שמים את זה במקרר ל10 דקות עד שיתקשה, יהיה טעים. אוקיי, אז ככה זה נראה אחרי שזה יתקשה. אפשר לשים את זה רבע שעה, 10 דקות ככה. זה חטיף שנגמר במהירות. תראו את הרעש. יואי, זה קרנקי. מלא.
טעים וטרוף. מקווה שנהנתם מהסרטון, שימו לייקים, תירשמו לערוץ ויאללה ביי.